יום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. ויהי ביום השמיני, היום השמיני, היום השמיני למילואים. שבעה ימים. משה רבנו אמר לאהרון, שבעה ימים ימלא את ידכם. זאת אומרת, במשך שבעה ימים הם צריכים להיות במשכן. ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים עד יום מלאת ימי מילואיכם. עד היום השמיני. והיא ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. במשך שבעה ימים, אומר רש"י בהמשך מביא, במשך שבעה ימים לא שרתה שכינה במשכן, והיו עם ישראל עצובים. כמה ימים הם הביאו את מלאכת המשכן? יומיים. כל כך היו זריזים להביא את המלאכה למשכן. כל הנדבות, 15 מילים, זהב, כסף, נחושת, תכלת, דבר גמר, תולעת שנים, ושש לנו זהב, אבני השוהם, אבני המילואים, לאפות ולחושת, כל מה שהיו צריכים תוך יומיים. זה זריזות גדולה שהייתה לעם ישראל. ואחרי ככלות הכל, בקפה, בכסלב כבר סיימו את כל המלאכה, והקדוש ברוך הוא אומר להם, תחכו, עד מתי? עד שאני אחליט. בכף ג' באדר, הם קיבלו כבר אור ירוק. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה, בכבוד, תתחיל לבנות את המשכן. איזה שמחה גדולה הייתה לעם ישראל. איזה יופי, בונים את המשכן. אז הסימן שהקדוש ברוך הוא סלח לנו. אז כולם, משה רבנו, הגמרא אומרת, משה רבנו במשך שבעה ימים, אלה שבעת ימי המילואים, מכף ג' בניסן, מכף ג' באדר, עד ראש חודש ניסן, משה רבנו הוא היה הכהן הגדול. אף אחד מהכהנים לא היה משרת שם. משה הוא היה משרת ועושה את הכל. מקריב קורבנות, עושה הכל, על פי הדיבור. ככה הקדוש ברוך הוא ציווה. והם, אהרון והבנים, הם מסתכלים עליו איך הוא עושה. במשך שבעה ימים, לא יורדת אש מהשמיים, שום כלום. משה רבנו היה עצוב. למה לא יורדת אש מהשמיים? ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. ביום השמיני, משה ידע, היום תרד אש מהשמיים. איך הוא ידע? ועוד, משה קורא לזקני ישראל. בשביל מה משה קרא לזקני ישראל? מילא לאהרון, לבנים של אהרון, אני מבין, תקרא להם שיבואו, הם צריכים לעבוד. אבל לזקני ישראל, לכבוד מה הם צריכים לבוא לפה? הם למה יבואו? אומר רש"י לזקני ישראל, כדי להגיד להם שעל פי הדיבור אהרון נכנס. שלא יחשבו שמשה מפרגן לאהרון ועושה אותו כהן גדול. בגלל שהוא אח שלי אני עושה אותו כהן גדול. לא, לא. על פי הדיבור, בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. נו, אז למה רק לזקני ישראל? אז תקרא לכל עם ישראל. ויקל משה את כל עדת ישראל, ויאמר עליהם, זה על פי מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, שאהרון הכהן צריך להיות כהן הגדול. למה קרה רק לזקני ישראל? יש פה עוד משהו נוסף, יש משהו נסתר. משה רצה ללמד את עם ישראל מוסר לשעה ולדורות. תדעו שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם כדרכיו וכפרי מעלליו. משה, במשך שבעה ימים כשהוא היה במצרים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך שוב מצרים, צריך לגאול את עם ישראל. ומשה אומר לו, לא, לא אני, לא אני, שלח נא ביד תשלח, שלח ביד מישהו אחר, יש את אהרון, יש עוד אנשים אחרים. עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אתם יודעים מה זה? זה לא החבר שלך, יש מישהו שמבקש ממך איזה טובה. אתה אומר לו, לא, קשה לי. אחרי חצי שעה אומר לך, שמע, באמת, אני לא יכול, תעשה בשבילי, אין לי מישהו אחר. כמה פעמים אתה חושב, באמת מישהו שהוא חבר שלך טוב, שאתה תעמוד בלחצים? יום, יומיים, במשך יומיים, לא יודע כמה פעמים במשך היום הוא יבקש ממך. זהו, תיכנע על הלחצים. ומשה במשך שבעה ימים אומר לו, למי? לא לחבר שלו, לקדוש ברוך הוא. ריבונו של העולם, לא, לא, לא. עד שאחרי שבעה ימים, משה אומר, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, ריבונו של... אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא תלך, אין אחר גואלם. אף אחד לא יגאל את עם ישראל. אתה חייב ללכת. ואז משה הלך, זה היה כבר ביום השמיני, אחרי שבעה ימים, הלך, אמר לאהרון הכהן, אהרון, הקדוש ברוך הוא אמר, שאתה תהיה לי לפה. משה היה מגמגם. אז מה שהקדוש ברוך הוא יגיד לי, אני אגיד לך ואתה תדבר לפרעה. אהרון מיד, כשמשה אמר לו ככה, תכף מיד הלך. טוב, הקדוש ברוך הוא אמר שם עוד משהו. לך ואספת את זקני ישראל. לך תאסוף את זקני ישראל, ותגיד להם שיבואו איתך גם לארמון של פרעה. הם פחדו. ארמון של פרעה, 400 פקחים, על כל פתח, דובים ואריות ונמרים. אז לאט לאט, הם בדרך,
לכיכר בקהיר, אז לאט לאט, בסמטה הזאת אחד מתפלח, בסמטה הזאת, זה כואב לי הראש, אני נשאר פה על הספסל לנוח, אני מתנדנד בנדנד, אני יודע מה, כל אחד נשמט והלך. כשהגיעו לארמון של פרעו, מי שנשאר, אוקיי, תהיה מין הורב ואין לי מכיר, רק משה ואהרון. משה מסתכל לארון, אהרון, משה, איפה כולם הלכו? אף אחד לא נשאר. משה ידע שזה מידה כנגד מידה. במשך שבעה ימים, חדשה דעתו של משה, למה אין פה השראת שכינה? שהבין, הקדוש ברוך הוא משלם בכל אחד כדרכיו וכפרים על עליו. במשך שבעה ימים הקדוש ברוך הוא חיפש אותי, רדף אחרי שאני אלך למצרים. ויהי ביום השמיני, משה אומר, קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. אמר להם, תראו שהיום, היום השמיני, זה מקביל ליום השמיני שאהרון הלך לדבר אצל פרעה, ואתם זקני ישראל, שאתם נשמטתם והלכתם, תראו מה זוכה מי שבאמת הולך ועושה את השליחות של הקדוש ברוך הוא. אני ששבעה ימים לא רציתי, אז שבעה ימים היה לי עוגמת נפש, לא יכלתי, לא קיבלתי השראת שכינה. אתם נשארתם זקני ישראל. ומי שזכה לכהונה הגדולה זה אהרון, שאהרון עשה והיה זריז במצוות. רואים כמה לפעמים אדם זוכה, לא מיד, אבל אחרי כמה שנים, אחרי כמה זמן, אז הוא זוכה והנה, הוא מקבל את זה וחוזר אליו בגדול. אבל אז כבר זהו, מאוחר, מי שהיה חכם בהתחלה ראה את הנולד, זכה, הרוויה, מי שלא, הפסיד. כמו שהגמרא, המדרש מספר על ריש לקיש, ריש לקיש היה בהתחלה ראש השודדים. ביום שהוא נפטר, אז נפטרו איתו גם כן כמה שודדים. הגיעו למעלה לשמיים, ריש לקיש, היה ראש ישיבה בישיבה של רבי יוחנן, גמרא אומרת שלוש כיתות של מלאכי השרת מקבלים את הצדיק, רוכב ערבות, סס ושמח בבוא אליו נפש נקי וצדיק. אז כולם יוצאים לקראת ריש לקיש, רבי שמעון בן לקיש, והרוב, ואלה השודדים בר מינן, מלאכי חבלה יוצאים לקראתם. אומרים, רגע, מה זה היה חבר שלנו? אולי, זה עשה תשובה, אתם לא. אז אמרו, נו, תנו לנו גם אנחנו נעשה תשובה. אולי, רבותיי, זהו, פספסתם את הרכבת. תשובה עושים למטה, לא פה. הוא עשה תשובה למטה. למטה עשה תשובה, למטה, הרוויח. עכשיו מה אתם רוצים? אתם מקרים בו כמו בלעם. בלעם אמר, תמות נפשי, מות ישרים, ותהיה אחריתי כמוהו. רוצה לחיות כמו בלעם ולמות כמו אברהם אבינו. תחיה כמו אברהם אבינו, תיפטר גם כמו אברהם אבינו. אבל לחיות כמו איזה בהמה של בלעם, ולקבל שכר, לקבל העולם הבא של אברהם אבינו. לכן משה קרא לזקני ישראל. כמה אפרועים, כמה פעמים אדם במעשה קטן יכול לזכות, והתוצאות והשכר זה הקרן קיימת לו לעולם הבא. ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, ואי לעולת המימים והקרב לפני השם. ואל בני ישראל תדבר למור, כחוס הארזים לחטאת, ועגל וחבס בני שנה תמימים לעולה. אז יש כאן שני עגלים. אהרון הביא עגל, עגל לחטאת. בני ישראל צריכים להביא עגל לעולה. למה אהרון צריך להביא לחטאת ובני ישראל לעולה? תראו, אהרון הכהן, היה לו איזה חטא בזה שהוא זרק את הזהב לעגל. על חטא בשוגג צריך להביא קורבן חטאת. בני ישראל, מה היה העוון שלהם? מעשה העגל. כל מי שעשה את העגל באמת, בעדים והתראה, בני לוי הרגו אותו. בעדים בלי התראה, אז משה כתוב, ויזר על פני המים וישק את בני ישראל. משה טחן את העגל, טחן אותו עד אשר דק, ערבב אותו שם במים של הנחל, וכל מי שעבד לעגל בעדים אבל בלי התראה, משה נתן לו לשתות. מי שבאמת עבד את העגל היה מתנפח ומת. מי שהיה בלי התראה ובלי עדים ועבד, אז הקדוש ברוך הוא כתוב, ויגוף השם את העם, מת במגפה. אז מי נשאר? רק אלה שהיה ככה בהרהור בלב. הגמרא אומרת שעולה באה לכפר על הרהור הלב. אז לכן, אהרון הכהן שהיה מעשה אצלו, אז היה צריך לעשות, להביא עגל לחטאת. אבל בני ישראל, העגל אצלהם זה עגל לעולה, כי העולה מכפרת על הרהור הלב. וביום הגדול הזה, זה, מדברים על זה כל שנה, ביום הגדול, שהייתה שמחה כל כך גדולה, וכמו שכתוב, ותצא אש מלפני השם ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, וירא כל העם וירונו, אומר רש"י, וירונו כתרגומו, התרגום אומר ושבחו, שיבחו את הקדוש ברוך הוא, ברוך השם הגיע הזמן,
שירדה אש מהשמיים, יש פה השראת שכינה. וביום הגדול, ביום השמחה הגדולה שהייתה, אז ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו, ויתנו בהם אש, ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם, וימותו לפני השם. האסון הגדול הזה, שנפטרו שני בני אהרון, דווקא בזמן, ביום א' בניסן, 10 עטרות נטל אותו יום, יום כל כך גדול, א' בניסן, וידום אהרון, וידום אהרון, זה, שאף אחד לא יתנסה בדברים האלו, שלא נדע מצרות, אבל זה הגדולה שהקדוש ברוך הוא, שהתורה משבחת את אהרון הכהן, וידום אהרון, ורואים, מיד אחרי זה, וידבר אדוני אל אהרון למור. היה פה דיבור מיוחד לאהרון. למה היה פה דיבור לאהרון, אומר החתם סופר? לא היה דיבור למשה. לא כתוב, וידבר השם אל משה, דבר אל אהרון, וידבר השם אל אהרון. אז אומר, אתה שם לב, אין השכינה שורה מתוך עצבות, רק מתוך שמחה. משה, נפטרו לו שני אחיינים, נדב ואביהו, הוא היה עצוב. אהרון, שני הבנים שלו נפטרו לו, הוא לא עצוב, הוא שמח, שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא קיבל ממנו איזו מתנה כזאת, שני קורבנות הקריב לפני הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יכול לדבר עם משה, כי משה עצוב. מי נשאר אהרון? וידבר השם אל אהרון, יין ושחר על טשט, עם את הגדלות של אהרון הכהן. וידום אהרון, שמה שעברה דיברנו על זה, וידום אהרון, דוד המלך אמר, למען יזמרך כבוד, ולא ידום, לא להיות דומם, לשבח את הקדוש ברוך הוא גם על מה שהאדם לא מבין. פעמים נתקע פה ונתקע שם, ובן אדם מקבל סתירה, ופה נראה לו שהוא מפסיד. וצריך לשבח ולהודות להודות לקדוש ברוך הוא על מה שהוא מקבל סתירה, להבין שבן אדם, אומרים ששני אנשים הולכים לרופא, ושניהם מקבלים דקירה. אחד צועק, אחד לא. למה? זה שצועק הוא עיוור. אז הוא לא מבין שהרופא עושה לו איזה חיסון, או עושה לו משהו לטובתו. זה שפותח את העיניים, אז הוא מבין, זה לטובתי, הוא עושה לך, הוא עוד ישלם אחר כך לרופא כסף. זה ההבדל בין אחד שהעיניים שלו פתוחות לבין אחד שהעיניים שלו סתומות. אחד שהעיניים שלו פתוחות באמונה, אז הוא יודע שמה שהשם עושה זה לטובתו. אז מה אתה צועק? אז זה לטובתך, זה הטובה של האדם. האדם צריך להתחזק באמונה הזאת ולא להפסיק לשבח ולהודות. שבוע שעבר, ביום חמישי, היה בחור מישיבת בלז. הבחור הזה גר בארצות הברית. הוא לומד פה בארץ, היה בירושלים, בליל הסדר הוא היה בירושלים, בטיש, הם החסידים, הם עושים את הטיש מהם, עושים את השולחן ליל הסדר, וממשיכים את זה אצל האדמו"ר. אז הוא בליל הסדר ישב אצל האדמו"ר, אחרי זה עבר יום רביעי, זה יום טוב שני של גלויות בחוץ לארץ, יום חמישי בבוקר, הוא רצה לטוס לחוץ לארץ, לניו יורק. הוא מספר, הבחור הזה צריך לקחת תרופות, יש לו תרופות שהוא לוקח אותן באופן קבוע. הוא מגיע לשדה תרופה, והיה צריך כנראה לעשות איזו בדיקה, לא יודע. ואז הפקיד שהיה שם אומר לו, עם התרופות האלה אתה לא יכול לעלות למטוס. הוא אומר לו, למה? יש לי אישור מרופא, אני יכול לטוס. או יש לו איזו מחלה מסוימת, אבל אני יכול לטוס עם תרופות כאלו, זה לא פעם, זה איך באתי לפה, אני גר בחוץ לארץ. אני יכול לטוס. אדוני, אתה לא טס. לא, למה? תן לו, והאנשים שם מתערבים. למה להיות כזה רע? תן לו מסכן, רוצה ללכת להורים שלו, פסע, חג. לא, אתה לא טס. אבל יש לי אישור מרופא. אדוני, כשהרופא יהיה פה פקיד, ייתן לך לעלות. לבינתיים אני פה, אני לא נותן לך לעלות. יותר משעה מתווכחים שמה, והוא לא נותן לו טלפונים, עניינים, קשרים, שום דבר לא עוזר, הפקיד לא נותן לו לעלות. אחרי יותר משעה, הבחור התעלף, הזמינו ישר מדה וזה, היה לו איזה משהו שהיו צריכים לקחת אותו ישר לבית חולים. הוא הגיע לתל השומר, הרופאים גילו לו חור במעיים עם מוגלה, היו צריכים להכניס אותו לניתוח. יצרו קשר עם ההורים שלו, אבא שלו בחוץ לארץ אמר, טוב, תחכו לי שאני אגיע. הרופאים אמרו לו, זה חיים ומוות, אין מה לחכות. דיברו עם פירר, כן, הוא קיבל את הפקס של הרופאים, אבל אמר, אל תחכו רגע אחד, מיד ניתוח, זה ניתוח דחוף. הכניסו אותו לניתוח, אבא כבר הספיק בינתיים לבוא, בטיסה דחופה, הוא אגב. כשהוא אבא הגיע לפה, הרופאים יצאו וסיפרו לו, אז הרופאים אומרים לו, אם זה היה קורה לו במטוס,
לבית הוא לא היה מגיע. הוא היה מגיע כבר לבית העלמין. אתה שומע, במשך יותר משעה הוא מתווכח עם הפקיד, והוא חושב, איזה בן אדם רע זה? למה הוא לא נותן לי לעלות? נו תפסיק! והיושב בשמיים משחק, הקדוש ברוך הוא רוצה להציל את החיים של הבן אדם הזה. והוא יודע שאם הוא ייתן לו, אז הבן אדם פשוט ייגמר, לא מגיע לו למות. אבל במשך שעה הבן אדם חושב, כמה העולם אכזרי בשבילו, למה זה ככה? למה זה ככה? זה אדם שצריך להסתכל בעיניים הפתוחות, בעיניים של אמונה, ולדעת שלא תמיד אחרי שעה בן אדם מבין למה. לפעמים זה לוקח קצת יותר. רבי עקיבא, כשהיה לו הסיפור עם החמור והתרנגול, היה צריך לחכות כמה שעות. אחרי כמה שעות הוא הבין. לא תמיד זה נגמר ב... לפעמים זה לוקח כמה חודשים, לפעמים פחות. אבל האמונה צריכה להיות שהקדוש ברוך הוא יודע טוב מה הוא עושה, ואדם צריך להודות ולשבח. להעלל לשם השם, גם על מה שהוא חושב שזה לא טוב, גם על מה שהוא חושב שזה מזיק לו, מציק לו. אדם יודע גם על זה גופה, למען איזה מרחה חבוד ולא ידום, לא לשבת דומם. וממש דקה, לפחות משהו אחד על פרקי אבות. אם באותו עניין אנחנו מדברים על לבו מתונים בדין, והעמידו תלמידים הרבה, אבל ישחי אומר, רבו מתונים בדין. לפעמים יש לבן אדם מצב של דין, שהוא מרגיש שדין, מרגיש שקשיים, יש קשיים. רבו מתונים בדין, שלא יתרעם ויגיד אוף, למה מציקים לי, למה מהשמיים עושים לי ככה, עוד חסר עוד 35 כמוני, ואנחנו ביחד משלימים ל-36 צדיקים נסתרים. יש עוד הרבה כאלה ככה ש... אדוני, רבו מתונים בדין, תהיה מתון. הקדוש ברוך הוא יודע טוב מאוד מה שהוא עושה, נותן לאיש כדרכה וכפרים העלליו. ועל שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גבילות חסדים. העולם שלנו נקרא העולם עובר. ימר כצל עובר, העולם עובר. שום דבר לא נשאר, יבש חציר, נבל ציץ, ודבר אלוהינו יקום לעולם. הדבר של הקדוש ברוך הוא זה קם לעולם. נו, אז מה עושים? אם העולם שלנו העולם עובר, אז מה עושים? אז באה המשנה ואומרת, תדע לך, על שלושה דברים העולם עומד. אם אתה רוצה שכל מה שיש לך בעולם זה יישאר עומד, אז תראה שיהיה לך תורה, שיהיה לך עבודה ושיהיה לך גמילות חסדים. אם יש לך תורה ויש לך עבודה שזה תפילה ויש לך גמילות חסדים, אז נכון, אתה הולך, אתה עובד, אתה מסתכר, אבל מהעולם העובר הזה אתה עושה העולם עומד, זה נשאר לך, הקרן קיימת לו לעולם הבא, הוא מגיע למעלה לשמיים, הוא יקבל שכר טוב, גם על מה שהוא עבד הוא יקבל שכר. כי זה כדי שיהיה לו יישוב הדעת, שהוא יוכל ללמוד, שהוא יוכל לקיים מצוות. זה על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. בדרך כלל הצה אומרים שהעולם זה האנשים. בדרך כלל בן אדם כשהוא ילך למשחק, הוא יושב שם, שום דבר לא בוער לו, הוא לא ממהר, הזמן עמד מלכת, שום דבר. מתי פתאום ככה הוא עומד? העולם, האשכנזים והאוילן, כאילו העולם, מתי הם עומדים ככה? על שלושה דברים. או כשיש תורה, כשהרב מעריך בדרשה, אוף, יאללה, תגרור, יש כאלה גבאים, מחבים כבר חלק מהאורות, שהרב יבין שצריך לסיים כבר. זה על התורה ועל העבודה, אם החזן מעריך, שים לו, תורך ציבור, ועל גבילות חסדים. אם באים פתאום לעשות איזה מגבית של צדקה, פתאום הוא כבר נרדם, נו, יאללה, דק, מה אומר לקוצרים אשר עם החיים, דבר, יאללה, למה אתה מעריך? זה על שלושה דברים, העולם עומד, מהר, תחילו, הגסים עצים לבוא, כלום מעשיכם, אבל הפשט הראשון זה האמיתי. על שלושה דברים, העולם עומד. זה התפקיד שלנו לעשות מהעולם העובר, עולם עומד. שיש תורה, עבודה, גמילות חסדים, שמזכה אותנו ויזכה את כולם, שנזכה לעבוד אותו בלב שלם. ברוך ה' לעולם, לעולם, כשאומר צה"ל הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. תודה רבה לכם, תודה על המצוות שנאמר, ה' חפץ למען צדקו, דין תורה ויאדיר.